יש אור, כתבה ריקי זקן. יש תקווה, זה האור שעלינו ישמור. מרגע של כפור, מרגע אפור. יש תקווה, זה האור שייתן לנו מסתור. מרגע של פחד, מרגע של רעד, מרגע לבד. יש תקווה, זה האור שייתן לנו יד. יש תקווה, זה האור שתמיד יחזור ולנו יעזור לצאת מכל בור. זה האור שבא באהבה ומביא את התקווה. האור שלך, כתבה ריקי זקן. יש לך אור בעיניים, אור של שמחה. יש אור בעיניך, זהו האור רק שלך. והאור הזה זורח, האור הזה מזמין אורח, זוהר כמו הילה סביב ירח. זיו פניך נפלאות, האור הזה לך הוא אות, שפניך מאירות. והאור הזה זורח, האור הזה מזמין אורח, זוהר כמו הילה סביב ירח. האור הזה שלך. שמש ביום מעונן, כתבה ריקי זקן. סתיו מצייר בשמיים קשת בענן, סתיו מצייר בחוץ יום מעונן. איש יושב על ספסל, תופס לו שמש סתווית. אי איש, תפסת לך זווית. והאיש חולק מקום, בואו שבו, שמש סתווית לא באה כל יום. נשב סתם ככה על ספסל בגן, נתבונן יחד על הקשת בענן. נתפס שמש של יום מעונן, בואו, כי כל אחד מוזמן. יחד
נעיר את העולם, כתבה ריקי זקן. אתה האור שלי, אני האור שלך, יחד נעיר את העולם בשמחה. ואם יגיע לו רגע חשוך של היסוס, מין רגע כזה של בלבול וחיפוש, אם יגיע רגע של גישוש באפלה, רגע של בעלה, תמצא את אורי ואני אמצא את אורך, יחד נעיר את העולם בשמחה. אם יגיע רגע של חולשה, תחזק אותי ואני אחזק אותך. אולי עכשיו אין לך חשק שיגיע הסתיו, אולי אצלך הרגע מבולבל ושחור, אז תשמע חביבי, כדאי שתדליק את האור. היום זה אתה, מחר זה אני, בואו נעיר את החושך אחד לשני. להכיר את הרוח, כתבה ריקי זקן. אם היה לי הכבוד להכיר את הרוח מקרוב, יכולתי ללחוץ את ידה, לומר נעים לי מאוד. את אוהבת, אני אוהב, את נושבת, אני נושב, את גורמת לשמחה ומביאה שיר ללב. הרוח מעוררת שמחה ואני רוצה לשמור עליה, את העצב לגרש, אם אהיה עצוב הרי גם הרוח תתעצב. השמחה הופכת לשמחה גדולה יותר, כאשר אתה חבר, כאשר אתה רוצה להתחבר. הרוח משמחת אותי ואני משמח את הרוח, הטוב נשאר ולא בורח כשאתה טוב. הרוח משתפת כל יום, יש לה במה ויש לה מקום. אם היה לי הכבוד להכיר את הרוח מקרוב, הייתי אומר לה שאני אוהב אותה. השמחה היא ברכה, כתבה ריקי זקן. השמחה היא ברכה לי ולך, השמחה היא הצלחה.
קח יום טוב, בשתי ידיים, אוף, אל השמיים, כי יש לך כנפיים. היום הגשמת חלום. אור עלה ונגמרה האפלה, והשמחה עולה עד השמיים, אוף, כי יש לך כנפיים. כך שמש ליום סוער, תזכור להתגבר, כך רוח לפזר, לשכחה, השמחה, היא ברכה, לי ולך. יש לך כנפיים, היום הגשמת חלום. היום זה היום, כתבה ריקי זקן. היום זה היום מכבד להיות טובים יותר, היום זה יום טוב להשתפר. היום בחוץ מאיר, היום מתאים לשיר, ללמוד עוד דבר ולשמור עליו מכל משמר. היום זה היום להיות מאושר, היום ולא מחר. היום אפשר להגשים כל דבר, להמשיך לנסות, כי היום הוא יום של הצלחות, לא יותר ולא פחות. היום זה היום להיות בוגר, היום זה יום טוב לדבר. היום טוב להיות חבר, היום זה היום ולא אחר.